קוראים לי נדב אלפרין, אני בן 14 מתל אביב. אני גולש כבר 4 שנים ולקחתי את הגלישה ברצינות לפני 2 וכשלקחתי את הגלישה ברצינות גם קניתי קארבר בשביל להמשיך להשתפר. תמיד שמשהו לא עובד לי בגלישה, שהיד לא במקום, או התנועה שאני עושה לא נכונה, אז תמיד אני לוקח את הקארבר ועובד על התנועות. מאז שנכנסתי לטים הרגשתי שייך, אף פעם לא שמו אותי בצד מהטים, תמיד מיקי גיבש את כולנו ועזר לנו. הוא מאוד תומך בי והוא מאוד עוזר לי בכל העניינים שקשורים לקארבר והגלישה. עוד כמה שנים הייתי רוצה להיות בטים מוצלח של גלשנים, להתחרות קצת בחו"ל ולהמשיך ליהנות מהגלישה כמה שאפשר.